טוב, אנחנו הגענו לפרשת ניסים טולדנו וחטיפתו, כן. נכון, אני חוזר עוד פעם, ניסים טולדנו הוא נכתב ב-1992, הוא היה רס"ר במפקדת משמר הגבול בלוד, והוא היה גם תושב לוד, משפחה שלו בלוד, והוא נכתב, ולמעשה ביום הראשון, השני, לא יודעים לכאן איפה הוא, מחפשים אותו. אני מיד מבין שיש לי פה פרשה לא פשוטה, שיכולה להתפתח לעימותים בין יהודים לערבים. ואני מתגבר מיד את תחנת לוד, וממש באותו ערב כבר פורצות מאומות שמטופלות על ידי התחנה עצמה. בעיקר על ידי מאיר בוקובזה, שהוא מפקד התחנה שם, והוא איש שיודע לטפל אז נפש, ובחור שלא חושש, ולמעשה מטפל בהפגנות שהן בהיקף מאוד נמוך. הפגנות מצד מי? מצד היהודים? מצד הערבים בעיקר. לא, סליחה, מצד היהודים כנגד הערבים. כן. עכשיו, צריך לזכור שלוד היא עיר מעורבת, אנחנו רואים מה היה לפני שנה בשומר חומות, מה יש בימים האלה, כבר אז היו מתחים לא פשוטים. עכשיו, אני כמפקד בחוץ מרכז, אני חוזר רגע, לדעתי... תגיד לי, באותה תקופה, האם בלוד כבר היה הדבר הזה שקיים היום, הגרעין הדתי שבאים ככה להתיישב... לא, לא, כמובן, זה לא היה, זה הרבה, 20 שנה לאחר מכן, זה לא היה. אבל מה שאני רוצה להיכנס הוא לסיפור של התגובה של הציבור הישראלי לאחר אירועים קשים שנגרמים על ידי מחבלים. ואני רוצה רגע לחזור לאירוע של אלנה ראפ שנרצחה בתל אביב. רגע, אבל עוד לא גמרנו, לא סיימנו עם טולדנו, אז מה... אני חוזר, אני כבר חוזר לטולדנו. אני אומר, אני כרגע מפסיק כדי להדגיש את הסיפור שהיה עם אלנה ראפ בתל אביב. היה בבת ים, נרצחה ילדה בשם אלנה ראפ, ופרצו מאומות שלא נפסקו במשך שבוע שלם, שכל הזמן הלכו והתגברו והגיעו לכך שהיו שבירה של חנויות ואלימות בבת ים שגלש לתל אביב ויפו. ואני כמפקד מחוז מרכז חושב מה לא היה בסדר, או מה הלקחים שלי כמפקד מחוז מרכז מהאירועים שהיו בתל אביב. מי שאז מפקד מחוז תל אביב היה ניצב יגאל מרקוס, שנפטר לפני שבוע, שהיה מפקד המחוז, טרנר היה מפקד המפכ"ל. אני הגעתי למסקנה שהטיפול בהפגנות כאלה מצריך תגובה מאוד מהירה וריכוז כוחות מאוד גדול על מנת לעצור את כדור השלג שהוא נמצא עוד בראש ההר. וזה אחד הלקחים שכל משטרה בעולם, ובטח במשטרת ישראל, צריכים להפנים, שאירוע קטן עלול להתפתח לאירוע גדול, ועל מנת לעמוד בלוח הזמנים ובערכת הזמן ומרחב שיש לך, אתה צריך לפעול מהר. ואני עוד פעם ממשיל את זה לכדור שלג, שאם אתה לא עוצר אותו בראש ההר, והוא יגיע למטה כבר כגוש שלג ענק, שאתה לא יכול לטפל בו כבר. אותו הדבר עם הפגנות. אנחנו רואים את זה גם בשומר חומות וגם באירועים אחרים, ברגע שאתה לא מגיב מספיק מהר, בהיקף כוחות מספיק גדולים, אתה מביא לאסקלציה שבאירוע שאחרי זה קשה לך מאוד לטפל בו, ואתה נצרך לטפל בכוחות גם גדולים וגם בשימוש באמצעים יותר חריפים. עכשיו, אני כמפקד המחוז, שזה לא היה אצלי, אמרתי, מה אני עושה שזה קורה אצלי? ואני מגיע למסקנות האלה. עכשיו פתאום, אנחנו חוזרים בפרשת של ניסים טולדנו, אני מבין שהבעיה שלי היא לא לחפש ולמצוא בחיים או לא בחיים את ניסים טולדנו, אלא מאומות שהתפתחו לי בלוד להיקפים שאני לא יכול להכיל אותם.
ואני למעשה ביום השני, או למחרת בצהריים, מכנס קבוצת פקודות אצלי במחוז, מבין שהולך להיות אירוע גדול אצלי במחוז, למעשה קורא למפקד מרחב שרון, זאב אבן חן, עם כל כוחותיו, משהו בסביבות 200-300 שוטרים, שיקח באחריות את העיר רמלה, ייכנס לרמלה עם כוחות גדולים וישליט בסדר, עוד לא היו שם התפרעויות בכלל. במקביל, אני מבקש מהמטה הארצי בסביבות 500-600 שוטרים, יחד עם מפקדת משמר הגבול בבית דגן, שנמצאת בבית דגן, ומרחב שפלה, אני מציב אותם, או נותן להם פקודה להיערך בלוד. אני כבר מפעיל מודיעין, במקביל לזה שאני נותן פקודה ומשחרר את האנשים על המבצע, מפעיל את יחידת העיכוב שלי מול אותם עבריינים ישראלים, כן, יהודים, שמתכוונים להגיע ללוד וללבות את האווירה ולעשות שם שפטים. ולמעשה בערב מתחילים אירועים, אני כבר ערוך עם כוחות גדולים מאוד, ולמעשה אנחנו מדכאים את ההפגנות שהן עדיין באיבם. למה אני מציין את האירוע הזה? זה אירוע מכונן, והוא מודל כיצד צריך להיערך בצורה נכונה לאפשרות של אירועים והפרות סדר, בעיקר בערים המעורבות ובמגזר הערבי. זה דורש גמישות רבה של הכוחות שלך, החלטות מהירות וביצוע מהיר של פריסה של הכוחות בשטח ותגובה מהירה ונחושה לתחילת ההתפרעויות. למה אני מציין את זה? אחרי זה אני כמפכ"ל מיישם את אותם עקרונות לטיפול באירועי סדר בירושלים ובמדינת ישראל בכלל. אנחנו יוצרים מודלים של פריסה רחבה של כוחות, של איגוד כוחות, של יצירת כוחות עתודה גדולים, שאיתם אתה מסוגל לטפל באירועים השונים באפקטיביות הרבה יותר גדולה. למה אני מציין את זה? כי זה רלוונטי גם להיום. אירועי שומר חומות מצאו את משטרת ישראל במצב שהיא לא הגיבה מספיק מהר, הכרה כל הזמן ביומיים שלושה, ואנחנו ראינו מה היו התוצאות שלה. במקרה של לוד אנחנו רואים מודל הפוך, שבו התכוננות או הכנות מקדימות, הפעלה גמישה של הכוחות, ריכוז מאמץ, מביא למעשה לכך שההתפרעויות הם בסדר גודל יותר קטן ואתה יכול להשתלט עליהם יותר בקלות. אני רוצה לציין... רגע, מה בסוף הסיפור עם טולדנו? מה, מצאו את הגבייה שלו? כן, בדיוק. עכשיו, אני הרי מבצע קבוצת פקודות בלי שאני יודע שנמצאה הגופה שלו, בגמר קבוצת הפקודות, בתיאום מופלא, נמצאת גופתו איפשהו באזור ירושלים, באזור מעלה אדומים, ואנחנו כבר מוכנים לפריצת המהומות. למעשה הוא נרצח, ואני לא יודע אם תפסו את הפגים, את מי שיצא את זה, לא, אני חושב שכן, כמה שנים אחרי זה, השבק הגיע אליהם. אבל אנחנו רואים מודל של פעילות משטרה נכונה, שבה אתה על ידי ראיית הנולד, והבנה שאירוע קטן יכול להתפתח לאירוע גדול, בלי לאבד הרבה זמן, אתה נערך בצורה נכונה, מפעיל בצורה גמישה מאוד, מרכז כוחות, ואתה מצליח למעשה לגרום לכך שהיכולת השליטה שלך לאירועים היא יותר טובה. אני מיישם את זה לאחר מכן,
שאני כבר מפכ"ל באירועים, בהפגנות הגדולות שנעשו כנגד הסכמי אוסלו, כנגד היוזמה של רבין ופרס, ביוזמה מול ערפאת, ובהתארגנות של בעיקר תושבי יהודה ושומרון והימין, הפגנות בירושלים, אני מטפל בהם באותם עקרונות, ריכוז כוחות גדולים מאוד, ולמעשה לא מאפשר להפגנות לעבור גבול מסוים, ומצליח לטפל בהם בצורה נכונה. אני רוצה עוד לציין שאני במחוז מרכז, מגיע אליי לביקור שאול רוזוליו, זיכרונו לברכה, שהיה מפכ"ל, והוא למעשה היה המפכ"ל שליווה אותי בתקופה הראשונה שהייתי מפקד, שאני הקמתי את הימ"מ. הוא בא לביקור במחוז, ואני מציג לו את התפיסה, את התפיסות שלי לגבי המחוז, לגבי המשטרה בכלל, שיתוף פעולה עם הציבור, שיתוף פעולה עם עם ראשי הערים, והוא אומר באיזושהי אמירה שלו שאני זוכר אותה היום, שמע, אתה הוא זה שצריך להיות המפכ"ל בעתיד. הוא קלט שיש בי את המורכבות ואת התכונות המנהיגותיות עם התפיסה הנכונה של המשטרה והציבור, שלמעשה יוצרת את התנאים שהוא לפחות ראה שאני מתאים להיות המפכ"ל הבא. ולמעשה פה הייתי אומר, הייתי רוצה לעשות איזו הפסקה, כי פה אנחנו עוברים לשלב הבא, שאני מתמנה למפכ"ל, או למעשה רפי פלד מתמנה למפכ"ל, ועם כל הפרשות שלו, עם כל הפרשה שקראת בי זה, ואני רוצה לעשות את זה או בהמשך עכשיו או בפעם הבאה. לא, בוא תמשיך, בינתיים אנחנו... כן, עוד אוקיי. בוא נגיד ככה, אני מבין שאחת הפרשות הגדולות שלך כמפכ"ל זה פרשת עוזי משולם. נכון. אז זה נעשה בנפרד, אבל בוא נגיע עד הפרשה הזאת. אוקיי, מאה אחוז. בקיצור, רבין הוא ראש הממשלה, שחל הוא שר המשטרה, בהמשך הוא הופך לשר לביטחון הפנים, טרנר למעשה מסיים את תפקידו, ונערך התמודדות על תפקיד המפכ"ל למעשה ביני לבין רפי פלד. רפי פלד הוא איש מוכר לי עוד מימי קטנותי, אנחנו מתנועת השומר הצעיר, הוא מהזורע ואני מכפר מנחם, ואנחנו מכירים עוד מגיל מאוד צעיר, שהיינו בכיתה ד' די, משהו כזה, היינו, אני ביקרתי אצלו, היינו ביחד בטיולים של התנועה, והוא בחור שמוכר לי. הוא גם בתקופה שאני מפקד ימ"מ, הוא מתגייס למשטרה ולמעשה מתמנה לראש יחידת העיכוב במחוז הדרומי, ומתפתח שם בתפקידי מודיעין לראש אגף, ראש ענף מודיעין במחוז הדרומי, ולמעשה הוא מתמנה אחרי זה למפקד המחוז הדרומי, בתקופה של רוני מילוא הוא מתמנה למפקד מחוז ירושלים, והוא למעשה מתמודד מולי על תפקיד המפכ"לות. אני עם הניסיון המבצעי שלי, והוא עם הניסיון המבצעי הפחות שלו, הוא בעיקר היה איש מטה, ולהפתעתי הרבה, בשלב הגורלי, אני נקרא לשחל שהוא היה השר, והוא מודיע לי שרפי פלד נבחר להיות המפכ"ל הבא. אני מאוד נפגעתי, סברתי ש...
אני הוא זה שצריך להיות המפכ"ל עם רקורד כמו שלי, כמפקד גדוד בצנחנים, מקים יחידת הימ"מ, יחידה מרכזית בתל אביב, מפקד מרחב שפלה, מפקד מחוז מרכז. אני חשבתי שאני מתאים וראיתי בזה פגיעה מאוד קשה. אני חושב אפילו להתפטר, אבל לאחר שיקול נוסף אני ממשיך בתפקידי כמפקד מחוז מרכז ומתמנה גם לממלא מקום המפכ"ל. הרבה אנשים אומרים לי, תשמע, תמשיך, אתה תהיה המפכ"ל הבא. אני אבל באמת מחליט להמשיך, ולמעשה רפי פלד מתמנה למפכ"ל, מבצע את תפקידו, לדעתי הוא התמנה משהו בסביבות אפריל, אפריל, מאי, 93. כן. לקראת אוקטובר, נובמבר 93, מתפתחת חקירה שבו הוא נחשד בקבלת טובות הנאה. רגע, אבל חכה, לפני זה יש... יש הסכם אוסלו, כן, טובות הנאה, בסדר. כן, הוא נחקר על קבלת טובות הנאה מבתי מלון בים המלח ובאילת. מי שעוד בחבורה הזאת זה יעקב פרי ואמנון ליפקי שחק, שהם פחות נחקרו בעניין הזה, כי לדעתי לא רצו לחקור אותם. אבל... רגע, מה היה? פרי היה אז, מה הוא היה? ראש השב"כ? פרי היה אז ראש השב"כ, ואמנון ליפקין היה אז סגן הרמטכ"ל, ואחרי זה היה הרמטכ"ל. לא, למעשה היה הרמטכ"ל כבר אחרי שאני מוניתי, הוא היה סגן הרמטכ"ל, אבל היה מאוד מקורב לרבין. לדעתי הם... והם קיבלו, פרי... ואתה אומר ששלושתם קיבלו טובות הנאה, מה זה טובות הנאה? שהם היו בבתי מלון ולא שילמו את הכסף. שילמו בהנחה משמעותית. כן. הסברה שרפי פלד הספיק את הסדר בגלל פרשת הג'קוזי היא מוטעה, למעשה זה היה, הסיפור היה כתוצאה מפרשת קבלת טובות הנאה. והוא מחליט באיפשהו בדצמבר, ינואר. רגע, אבל מה זה הג'קוזי? מה היה עניין הג'קוזי? היה פרשת הג'קוזי שבה נראו חברי הספק של משטרת ישראל, שהוא המפכ"ל, נהנים בג'קוזי בטבריה, באיזה מקום שאני פשוט לא הייתי שם, הייתי מפקד מחוז מרכז, אבל לא הייתי באירוע. נו. ועל הרקע הזה המשטרה חוטפת ביקורת קשה מאוד. רגע, למה? אסור ללכת לג'קוזי? בדיוק, מותר, אבל חטפו ביקורת על הנהנתנות ועל זה שאין לזה מקום במשטרת ישראל. חטפו ביקורת, ולמעשה הסיפור של סיום תפקידו של רפי פלד משוייך לג'קוזי ולא כן הוא. לכן הסיום שלו היה כתוצאה מזה שהתפתחו חקירות. אבל איך הגיעו לזה? היה מישהו שדיווח או איך בכלל הגיעו לכל העניין? למעשה מוטי גילת, שהיה ידוע ככתב בעל ביקורת קשה ועם נתונים מאוד אמינים. עד היום. נכון, חושף את זה, שרפי פלד עם אמנון ליפקין ויעקב פרי היו נוהגים להגיע לבתי מלון גם באילת ובעיקר בים המלח או גם בים המלח, והיו מקבלים טובות הנאה. ברגע שזה נחשף העניין, אז המשטרה הייתה צריכה לחקור את זה. ברגע שהחקירה התפתחה, נוצר מצב שהמפכ"ל לא היה יכול להמשיך בתפקידו כתוצאה מזה שהיה צריך להתחיל לחקור אותו, והוא היה חשוד עבירות של קבלת טובות הנאה. ולמעשה הוא מסיים את תפקידו. איך זה נגמר? מה נגמר החקירות עצמן? לדעתי, ברגע שהוא התפטר, סגרו את התיקים. אבל בפועל הם קיבלו טובות הנאה שלא או לא קיבלו? ברור שהם קיבלו טובות הנאה, אבל לדעתי זה הגיע למצב שסגרו את התיקים, גם כתוצאה מזה לדעתי שלא רצו להרחיב
את הסיפור הזה, ולמעשה רפי פלד שילם את מלוא המחיר בזה שהוא היה חייב להתפטר, גם הוא הבין את זה וגם המערכת, שר המשטרה וגם שחל וגם רבין הבינו את זה שהוא צריך להתפטר, ואז לקראת... רגע, ולמה פרי וליפקין לא התפטרו? הם לא התפטרו, כי למעשה לדעתי עצרו את החקירה הזאת בשלב הזה שהביאו להתפטרותו של לא... מי החליט לי לעצור? החליט היועץ המשפטי. מי זה היועץ המשפטי? מי זה היועץ המשפטי? אני לא זוכר, יכול להיות שזה היה בן יאיר, שהוא החליט לעצור את כל הסיפור הזה, ולמעשה לא המשיכו בחקירות לא של פרי ולא של אמנון ליפקין שחר. כן. ורפי פלד למעשה לקראת מרץ, 94 מודיע להתפטרות, או אפילו לפני זה, ונערכת התמודדות מחדש על תפקיד המפכ"ל שנה לאחר ההתמודדות הקודמת. בין מי למי? בינך לבין? ההתמודדות הזאת נערכת עכשיו ביני לבין יהודה וילק, שהוא למעשה היה מפכ"ל אחריי, אבל במפכ"לות של 94, אחרי רפי פלד, הוא התמודד מולי. תגיד לי, כשמדברים על התמודדות, מה המשמעות? מה עושים? איך מתמודדים לתפקיד כזה? תראה, למעשה ההתמודדות בסופו של דבר היא נערכת בתוך המערכת המחליטה, זה למעשה השר, המערכת המשפטית ששוקלת את האירועים, ראש הממשלה, הם שוקלים מועמדים, מנתחים אותה. אבל איך אתם, מה אתם עושים כדי בהתמודדות הזאת? אתם מדברים? אני, בעיקרון אתה לא צריך לעשות שום דבר, מה שצריך לעשות זה הרקורד שלך, שעשית מה שעשית לפני, בעיקרון לא מצופה מהמתמודדים שהם... יפעילו, ילכו לתקשורת או יעשו פעילויות כאלה ואחרות, אבל כפי שאתה מגיעים אליך אנשים שיודעים שאתה מתמודד ואנחנו נתמוך בך, לא נתמוך בך, אני זוכר שהיו אצלי אנשים מטעמו של אריה דרי, באו לדבר איתי, מה אני חושב על פרשיית אריה דרי, הרי אז הוא נחקר והיה לפני משפט בתקופה של טרנר, והם רצו לדעת מה דעתי על הפרשייה הזאת, אני לא הרחבתי בדברים, אסור להיכנס לזה, אבל אתה רואה שהמערכת הפוליטית מתחילה לגשש. אני אישית... מה לפי דעתך השיקולים של המערכת הפוליטית במינוי של מפכ"ל? תראה, בעיקרון... בדרך כלל פוליטיקאים מחפשים אנשים שיהיה להם נוח לעבוד איתם. הם לא מחפשים תמיד את האיש המתאים, אלא את האיש שיותר נוח. ולפחות לגביי, בתקופה של ההתמודדות עם רפי פלד, אני יודע, משחל עצמו, שהם קיבלו מידעים בעיקר, לדעתי, מהמקורבים של פרי, אמנון ליפקין, אולי אחרים, שדווקא רצו במינויו של רפי פלד, גם הצליחו, אבל מה הטענה שלהם הייתה? אסף חפץ, אתם לא תשלטו עליו, הוא פרא אדם, הוא עושה מה שהוא רוצה, והוא לא יהיה כפוף לכם בדיוק. לא יודע איך הם הצליחו, אבל הם שכנעו אותם. רבין בסופו של דבר, וגם שחל אחרי זה שהם מינו אותו, הם התנצלו על הטעות הזאת שהם עשו, אבל... בעיקרון, הרבה אנשים בוחשים בקדרה, ועל השר גם לראיין את האנשים המתאימים, וגם לקבל חוות דעת מהצד, על מנת לשקול את מי למנות. בהרבה מקרים, הפוליטיקאים מחליטים למנות את האיש הנוח להם, ולא תמיד את האיש המתאים להם, האיש המתאים ביותר לתפקיד. עם הרקורד הנפלא או הרקורד המגוון. ואנחנו רואים הרבה פעמים שממנים אנשים שהם לא מהצמרת או מהמועמדים, לפחות שאני חושב, או שהמערכת חושבת שצריכים להיות המפכ"לים. אנחנו רואים את זה גם במילואים שלאחר מכן, ואני לא רוצה להיכנס לפרטים, כי אני אפגע באנשים שחיים היום. אבל אני בכל אופן, באותה תקופה, אני חושב משלם את המחיר של
חשש של הפוליטיקאים מאנשים חזקים מדי. אבל הנה בסוף מינו אותך, אז למה מינו? נכון, יפה. אז לאחר שנה, אנחנו צריכים לזכור גם שאנחנו בעיצומה של פרשת עוזי משולם. רגע, פרשת עוזי משולם התחילה לפניך? נכון, התחילה בתקופה שאני הייתי מפקד מחוז מרכז, שרפי פלד הוא המפכ"ל. והיית מעורב בזה? אני הייתי מעורב בזה בדרך כלשהי. תראה, עוזי משולם עצמו, איפה הוא גר? היה שם שעשיתם את כל הפעילויות ביהוד או באיזשהו מקום? עוזי משולם היה גר ביהוד, ולמעשה הוא... זה מחוז שאתה פיקדת עליו. לא, זה מחוז תל אביב. מחוז תל אביב? זה מחוז תל אביב, אבל אני, כתוצאה מזה שיצרו קשר, הוא רצה לדבר איתי, כן, לא יודע, רצה לדבר עם אסף חפץ. ואני כמפקד מחוז דיברתי איתו. ולמעשה אני אחרי זה אדבר על הפרשה ואת כל השיחות שהיו לי, כי היו לזה השלכות לגבי האירוע עצמו. אבל האירוע, עוזי משולם כבר מתנהל. ולמעשה מי שהמפכ"ל הוא רפי פלד, והאירוע כבר מתנהל 50 יום. בקיצור, באותה תקופה רבין לדעתי משתכנע שמי שצריך להיות המפכ"ל זה אותו חפץ שלא רצו למנות אותו שנה לפני זה, הוא אומר אני רוצה רק את חפץ. והוא למעשה מחליט שהאיש כרגע מתאים לו ביותר זה אסף חפץ. ומי זה שר המשטרה באותו זמן? אותו שר משטרה, זה משה שחל. משה שחל כן. גם כן מבין שצריך למנות איש חזק, עם רקורד מוכח, לתפקיד המפכ"ל, ולמעשה אני מתמנה או מתבשר בכך שאני ממונה למפכ"ל, הוא קורא לי, ממנה אותי למפכ"ל, ושמחה וססון. זאת אומרת, אפשר לסכם ולומר שפרשת עוזי משולם היא בעצם סייעה לך להיות מפכ"ל. כן, אבל למעשה מה שהביא את רפי פלד לפרישה זה החקירה. הבחירה ביני לבין יהודה וילק, כתוצאה גם מהמסקנות לדעתי של רבין מכל השנה והטיפול באירוע עוזי משולם, הייתה שצריך למנות איש חזק. ואני הסתדרתי עם התפיסה הזאת. לא שיהודה וילק שהתמודד היה גרוע, כן? אבל הוא העדיף את אותו מפקד שיש לו את הרקורד המוכח, שהיה מפקד הימם לשעבר, שהוא זה שיעמוד ברשות המשטרה, והוא לדעתי, כמו שאני יודע, התעקש על כך שאני אהיה המפכ"ל. ואני מציע שבכך פה... טוב, אז בוא נסיים פה, תן לי רק לסגור. אהבתם? לחצו לייק. חשוב בעיניכם? לחצו שיתוף. פרטים נוספים לרכישת ספרים בכותרת. להתראות בסרט הבא.